עכשיו נגיד בוקר טוב. מה, רציתי להגיד משהו, בוסי? לא, בוקר טוב. בוקר טוב תמיד מותר להגיד. בוקר טוב לחבר הכנסת בועז טופורובסקי, יושב ראש סיעת יש עתיד. מה קורה? בוקר טוב. אחרי הרעיון עם ברדוגו, אני לא יודע. תכף נדע. התבלבלת, אתה אומר, קצת. הסתחררת. לא, לא התבלבלתי. אני חושב שזה קצת לא לעניין. חבר כנסת בכללה... תראה, בדיחה, בוא, זה חבר הכנסת טופורובסקי, בוא, סופרים בדיחות. תראה, אני לא מהמפלגה של בני גנץ, אבל להגיד שהוא לא חכם, אני חושב שזה קצת לא לעניין. וגם לא נכון. כל אדם וטעמו, בהחלט על זה אין ויכוח. טוב, אתה יודע מה? מה, רצית להגיד משהו? לא, אמרתי שלא נתחיל על זה. חופשי, אחי, מה אתה עוצר את עצמך? טוב, חבר הכנסת טופורובסקי, בוקר שמח. קודם כל בוקר טוב, בוקר טוב לכולם. לא, אני לא איחלתי, אמרתי, קבעתי, אנחנו בבוקר מאוד שמח. אנחנו, אתה כמונו שותף לשמחה בבוקר המעורר תקווה הזה? שמחה למה? עדיין, יורש היצר הסעודי, מדבר שהוא מתקרב לנורמליזציה לישראל, אומר שזה הסכם הכי חשוב מאז המלחמה הקרה, מדבר בחום, נשיא ארצות הברית מקבל את ראש הממשלה בחום, מזמין אותו לבית הלבן. שמח? עזוב, בוא נתבל בסעודיה. כן, זה הכל בסעודיה. סעודיה, אני מאוד מקווה שיהיה הסכם נורמליזציה איתה. אני חושב שזה אינטרס עליון של מדינת ישראל. בהחלט, גם השיחה אתמול בין הנשיא ביידן לראש הממשלה נתניהו, וגם האמירות של יורש היצר הסעודי, בהחלט מעוררות תקווה. עם זאת, צריך לשים לב שאנחנו לא נוותר על אינטרסים ביטחוניים קיומיים של מדינת ישראל, כי אנחנו רואים במזרח התיכון ובמדינות ערביות ברחבי העולם שיום אחד יש שלטון כזה, יום אחר יש שלטון כזה, ולפעמים יכולים לעשות שימוש לרעה בדברים. נשק מסוים לא יכול להגיע אליהם, אבל בוא נשים את זה בצד. הלוואי, הלוואי, ובמהרה בימינו יש את הנורמליזציה עם סעודיה, זה בהחלט יהיה. זה נראה ככה. עכשיו... חבורה של אלופים, שרי ביטחון ורמטכ"לים לשעבר, כתבו מכתב לסנאט, לא יודע אם נתקלת בו. קונגרס, לבית הנבחרים. לקונגרס, אוקיי. לבית הנבחרים, כן. שבו הם הזהירו את הקונגרס ובית הנבחרים מפני הנורמליזציה עם סעודיה, כשהם מציינים ש... אני פחות או יותר מצטט, אתה יודע, בתרגום לאנגלית, שמר נתניהו גרם נזק יותר מאויבי ישראל. אני רוצה לחבר את זה לכל ההפגנות לביקור של מר נתניהו בארצות הברית. מה אתה חושב על זה כפוליטיקאי? אני לא מכיר את המכתב. באופן עקרוני אני אוהב שישראלים... באופן עקרוני אני אוהב שישראלים מבקרים את ישראל בתוך ישראל ובין עצמנו ולא בעולם, אבל עם זאת צריך להבין, נתניהו עושה כאן מהלכים שמסוכנים למדינת ישראל. אתם יכולים להתווכח, אבל אנחנו מאוד מאמינים כך, וכך גם רוב העולם דרך אגב. אנחנו רואים את המהלכים האלה שיכולים להביא אותם, גם אם כמו מה, חבר הכנסת טופורובסקי, אלו מהלכים, אולי תוכל לפרוט? מהלכים מסוכנים שאמרת? הוועדה לבחירת שופטים, משהו כמו 60 הצעות חוק שהן אנטי דמוקרטיות, שממתינות בצוואר החקיקה, ומוכנות להעלאה להצבעה בכל רגע נתון, הצעות שהן... הופכות את שוק התקשורת לשוק שנשלט על ידי הממשלה. באמת, באיזה אופן? שפוגעות במערכת ובאיזונים ובבלמים. באיזה אופן שוק התקשורת ישלט על ידי הממשלה? לדמוקרטיה לא ליברלית בסגנון הונגריה, ואפילו מסוכנות יותר, וזה משהו שאנחנו לא מוכנים. באיזה אופן, לדוגמה, הזכרת את זה, אז אני שואל, באיזה אופן הממשלה תשלוט בתקשורת? הרפורמה של קארי היא רפורמה ידועה, אבל אני חושב ש... תן לי, תגיד לי מה מפריע לך בה. אותי זה מפחיד אישית. אם יהיה גוף שנשלט בידי ממשלה שיחליט מה הם תכנים ראויים ומה הם תכנים לא... יש גוף כזה היום. הוא לא נשלט בידי ממשלה. מה זה משנה? מישהו מחליט? מה זה משנה מי זה? מי שממנה אותו זה הממשלה. בטח שזה משנה. זה בדיוק ההבדל. זה בדיוק לא, אבל מי שממנה את הגופים האלה זה הממשלה. זה שרים בממשלה. אבל מי שממנה אותם זה הממשלה. לבין פוליטיקאים, תראו, אני הייתי אני עושה פעמים, אני עושה שפעמים שיעורי דמוקרטיה לילדים. אם הרוב בכיתה יחליט שהמורה צריכה לנשק את היד של כל ילד שהוא נכנס לכיתה, זה לא אומר שזה... לא, אבל איזה גוף זה? תסביר לי, כי אני מכיר קצת את הרפורמה של קארי, תסביר לי על הגוף הזה, כי הוא רוצה לפרק את המועצות האלה. בדיוק, זה ההפך. הוא רוצה ההפך ממה שאתה אומר. פחות יהיה... בשליטת הממשלה. איזה גוף? תן לי דוגמה, איזה גוף? עכשיו אני, עוד פעם, אתם נכנסים אותי לתקשורת. לא, תראה, אתה אומר שמדינת ישראל הופכת להיות לא דמוקרטיה, ונתת דוגמה לתקשורת. אני פחדתי, אני רציתי להבין ממך במה מדובר.
קודם כל אנחנו לא ניתן. אבל לא תיתן לה לעשות משהו שאתה לא יודע, אני לא מבין. זו המחאה הכי גדולה בתולדות מדינת ישראל. עם ישראל לא ייתן. לא ייתן מה? לא ייתן מה? לשינוי המשטר בישראל ללא הסכמה רחבה. באיזה אופן? באיזה אופן? הנה, אני נתתי הרגע דוגמא. לא נתת, לא הסברת לי מה זה. אני רוצה רגע לקחת את זה למקום שאתה אמרת. תראה, דיברת על הרפורמה המשפטית, על אתה השתמשת במילה אחרת. מי לפי דעתך צריכה להיות זכות המילה האחרונה? למחוקק או לבית המשפט העליון? אבל זה לא כך עובד בדמוקרטיה. אז איך לא עובד? דמוקרטיה, יש נושאים ומותנים, בסופו של דבר מגיעים להסכמה. מה צריך זכות המילה האחרונה? בית משפט, יש בית משפט עליון שבסופו של דבר הוא יקבל את ההכרעה אם יש סכסוך. זה חלק מהפרדת הרשויות שיש בדמוקרטיה. הוא אמור לפרש את החוק, ואנחנו נמצאים במדינת ישראל שבה אין חוקה. או יש בה חוקה נכה, או איך שאתם רוצים לקרוא לזה. ועכשיו, לבוא ולהגיד, אני קורא לחוק, חוק יסוד, ואחריו יהיה רשום חוק יסוד בחירות בעוד 10 שנים, ובגלל שזה חוק יסוד, הבית משפט לא יכול... אבל אי אפשר, כי זה אפשר לשנות רק ברוב של 80 ח"כים, אבל עזוב. אני רוצה לשאול... לא, אתה מדבר על הסכמה, והסכמה זה באמת חשוב. תגיד, למה את הסכם הגז עם לבנון לא עשיתם בהסכמה רחבה? איזה הסכם? למה לא מבוטל? לא. למה הסכם הגז עם לבנון, למה לא הבאתם אותו בהסכמה רחבה? בהסכמה רחבה, כל הגופים. אין מערכת הביטחון ואין גופים אחרים. אני לא, נבחר, בהסכמה רחבה בדמוקרטיות זה נבחרי ציבור. הם בעד. לעומת זה כאן... לא הבנתי, אבל אני שלחתי נציגים לכנסת. אני שואל אותך, למה לא הבאתם את לכנסת, את הסכם הגז עם לבנון, כדי שיהיה בהסכמה רחבה? המים. אני חושב שאם היו 2 מיליון איש יוצאים לרחובות נגד הסכם הגז עם לבנון, היינו מקפיאים אותו. יצאו אולי בבחירות, כי אחרי זה הפסדתם בבחירות. שאין הסכמה רחבה. גם יושב ראש המפלגה שלך אמר שזה בגלל שהאופוזיציה... יושב ראש המפלגה שלך אמר שהוא לא מביא את זה לכנסת, כי האופוזיציה מופקרת. אולי עכשיו זה אותו דבר, אולי אתם מופקרים ולכן אין הסכמה. אז ההסכם הזה הוא גרוע, נכון? לפי גישתך. הסכם הגז הוא מזעזע. מזעזע. אז למה הוא מבוטל? אבן שזרק דביל אחד לבאר, גם מיליון חכמים. למה לא ממגרים את שלטון החמאס? יש לנו עשרות אלפי טילים מחיזבאללה. לא ענית על השאלה שלי, אבל למה לא עשיתם את זה בהסכמה רחבה? כי לא כל דבר... מה זאת אומרת? כי זה לא שינוי משטר. לא, זה לא. לתת שטחים שלנו לאויב, זה לא שינוי מהותי. אתם הולכים לדוגמאות לא נכונות. למה לא? הסכם הגז עשה שכל והיה מאושר למי הוא עשה כל שכל? הגורמים המקצועיים. כן, תן לי לציין אבל. No. כל הגורמים המקצועיים במדינת ישראל ואושר ברוב. No. עכשיו, כל השינוי המשטרי הוא לא מקובל על אף גורם מקצועי במדינת ישראל, חוץ מפורום קהלת שאני לא יודע אם הוא נחשב גורם מקצועי, no. אבל אף גורם, על אף מערכת בדמוקרטיה הישראלית. חוץ מהמצביעים. לא על הרשות השופטת. רק על המצביעים. לא על רוב העם. המצביעים בעצמם, אנחנו רואים בכל הסקרים שעשו, לא ידעו שהם מצביעים על מהפכה משפטית. אתם די מתרסקים בסקרים, אז אני לא יודע. אבל אם כבר סקרים, אז תסביר לי, אז למה... הגיע הזמן שנתניהו, במקום להסית ולפלג, התעסק. תן לי דוגמה במה הוא משיג ומפלג. שנייה, במה הוא משיג ומפלג. חבר הכנסת טופורובסקי. במחירים שעולים. חבר הכנסת טופורובסקי. במה הוא מסית ומפלג? במה הוא מסית ומפלג? מה הוא מסית ומפלג? כן. בכל דבר שהוא אומר, מה זאת אומרת? תן לי דוגמה, תן לי דוגמה. כל דבר שהוא אומר, כל דבר שהוא אומר הוא מסית ומפלג. רגע, אני לא... תן לי דוגמה, שנייה, אני רוצה דוגמה. אני מקבל את הפושים מלשכת ראש הממשלה כל הזמן. זה תמיד אנחנו והם. ראש המפלגה שלך לא משתמש באנחנו והם? הם חוברים לאיראן. אנחנו אף פעם לא אמרנו שראש הממשלה חובר לאיראן, ועוד שמה שהוא עושה עכשיו, יושב ראש המפלגה שלך, יושב ראש המפלגה שלך אמר, אבל יושב ראש המפלגה שלך, יושב ראש המפלגה שלך, יושב ראש המפלגה שלך, אבל חבר הכנסת בועז טופורובסקי, אתה חייב לתת לדבר. חבר הכנסת טופורובסקי, אני נותן לך, אני אומר, אני עכשיו עליתי. אבל
אני אומר שראש הממשלה, אבל אתה חייב לתת לדבר. אדוני, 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 אתה חייב לתת לדבר. אבל אדוני, אתה חייב לתת לדבר. אבל אדוני, אתה חייב לתת לדבר. אדוני, אתה חייב לתת לדבר. אבל אתה חייב לתת לדבר. אבל אתה ביבי נתניהו הוא מאוד אתה חייב לתת לדבר. אתה חייב לתת לדבר. נתניהו שביידן זרק אותו לשולי עצרת היום כמו שהוא נפגש עם עוד מדינות אחרות. אבל אתה חייב לתת לדבר. אתה כבר שנייה בוסי, שנייה. אתה חייב לתת לדבר, אדוני. אדוני, זה לא יש עתיד פה. יש חופש ביטוי גם למישהו שהוא לא מיש עתיד. אדוני, אתה חייב לתת לדבר. אדוני, אתה חייב לתת לנו לדבר. אדוני, אתה חייב לתת לנו לדבר. אדוני, אבל אתה חייב לתת לדבר ולשאול שאלות. אבל אתה חייב לתת לנו לשאול שאלות. אבל אתה חייב לתת לנו לשאול שאלה. אבל אתה חייב לתת לנו לשאול שאלה. אדוני, אתה בלופ, אתה באמוק, אתה במניה. אתה במניה, אדוני. למה? אני רוצה להגיד, אבל לא נותן לדבר, מה אתה רוצה? למה אתה באמוק? למה אתה בלופ? למה אתה באמוק? מה קרה? תירגע, שתי שנייה כוס מים. שתי שנייה כוס מים ותן לדבר, מה זה, הוא לא נותן לי לדבר. אני יודע, לא, אז אני רוצה לשאול בבקשה. הוא לא נותן לדבר. לא ראיתי אף ביקורת שלכם על ממשלת ישראל ואף ביקורת לא בערוצים ובערוצי התקשורת האלה. אוקיי, עכשיו רגע שנייה, אתה אמרת שהוא מסית כי ישבה לחיזבאללה וחמאס. ישבור שם מפלגה שלך אחרי הסכם הגז אמר שנתניהו משתף פעולה עם החיזבאללה. נתניהו בשביל טובתו האישית. האם יאיר לפיד מסית כשהוא אמר את הדבר הזה? האם יאיר לפיד הסית כשהוא אומר את הדבר הזה? האם יאיר לפיד הסית כשהוא... כל מה שבנו כאן במדינה... הוא עכשיו הביא הסכם נורמליזציה עם סעודיה. וגורם לזה שכל אזרח... עכשיו הוא הביא הסכם נורמליזציה עם סעודיה. ואיך שהוא חושב שכולם מטומטמים. אז אני לא מטומטם, ועם ישראל לא מטומטם. אתה לא מטומטם, אבל אתה מדבר קצת כמו ילד. זה נתניהו שאין קשר בינו של אלה לבין נתניהו של השנים לפני כן, זה נתניהו שמחפש איזה סינקים, ועל הדרך, בשביל לצאת מהכלא, על זה שהוא רימה, את מי הוא רימה? את מי הוא רימה? הוא קיבל שוחד, אז למה בית המשפט אמר למשוך את השוחד? למה בית המשפט אמר למשוך את השוחד אם הוא קיבל שוחד? בוא, אז... בית המשפט לא אמר למשוך את השוחד. מה אתה אומר? אז אולי תעקוב אחרי המשפט? מה דעתך? איזה שטויות אתה אומר? בית המשפט לא אמר, בית המשפט עשה איזשהו ניסיון כדי להגיע לחקר האמת. לא, הוא אמר, אני ממליץ לכם למשוך את סעיף השוחד. אני יודע מה ההבדל בינינו? מה שבית משפט יחליט, אני אקבל. כן, שאתה בעמוק, אתה בעמוק. אתה יודע מה ההבדל בינינו? מה שבית משפט יחליט, אני אקבל. לעומת זה, אתה תקבל את בית משפט מה שהוא יחליט, רק אם זה יהיה טוב לך, ואם לא, אז תגיד שבית המשפט... על סמך מה אתה אומר את זה? רגע, עצור רגע. על סמך מה אתה אומר את זה? הלך למקום ש... זה לא היה רעיון, זה חבר כנסת שנמצא באמוק. ובמדינה של רפובליקת בננות, זה חבר כנסת שהוא באמוק. אז מקבלים את זה, ואנחנו לא ניתן את זה לקרות. בוודאי. אני רוצה, חבר כנסת טופורובסקי. תחנת רדיו עמותה וממש לא תקשורת אמיתית. מה שאני אוהב זה שפתחת בזה שרוצים להשתלט על התקשורת, ועכשיו אתה מדבר על התקשורת. אני צריך ללכת לעבוד, יש לי עבודה, למרות שחברי כנסת זה כללה להיות... לא, מה פתאום, חבר כנסת טופורובסקי. ואני מקווה ש... המזינים שלנו חושבים שלאנשים יש קצת יותר שכל ושחברי הכנסת פועלים גם לטובת מדינת ישראל ולא מי שלא חושב כמוכם לא חושב בכלל. אני מקווה מאוד שזה מה ש... לא הייתי בונה על זה. טוב, תראה, חבר הכנסת פרוז, קודם כל תודה שעלית, היה חשוב שישמעו את העמדה שלך גם בצד השני, אבל רציתי לקחת את הרעיון הזה יותר לבית המשפט העליון. הוא לא רוצה לענות על שאלות, אתה לא מבין את זה, לא מעניין אותו. לא, אין טעם, אני נתתי. הוא חי במפלגה ששאלות בה זה דבר בסיום. תודה רבה שעלית. אני באמת נתתי צ'אנס. תודה שעלית. ממש, מה זה, רק כאלה צ'אנסים. אתה לא מדבר, אתה מדבר לעצמך. לא יודע מה, דף מסרים יש לכם? אתה זה שלא מפסיק לפלוט פה סיסמאות. אנחנו סיסמאות, כן. כן, אמרת שנתניהו מסית, אמרתי לך שלפיד אמר אותו דבר. בכל דקה בגלי העדר. אני מציע שתקשיב ליושב ראש המפלגה שלך שלא אומר דבר אחד שהוא לא אומר את ההפך אחרי שתי דקות. טוב, גמר חתימה טובה לחבר הכנסת טופורובסקי, זה הלך למקום שרציתי שיהיה יותר... הוא לא רוצה לענות על שאלות, נו, זו חבורה של באמת מיניונים, חסרי חוט שדרה. לא, אני חושב שחבר הכנסת טופורובסקי הוא אדם בעל עמדה, בעל... כן, איזה עמדה?
תראה, לא השלמנו את הרעיון, זה היה מין ויכוח כזה. לא היה רעיון, כי הוא לא יודע לענות על שאלות. אבל אני חושב שהוא מחברי הכנסת הסדורים, איתמר, אני מכיר את שענה על שאלות. חברי הכנסת, לא הסתייע ברעיון הזה. בסדר, יאללה.